מדיוון. רבי שלום, אתה נולדת ברבת, נכון? כן, רבי שלום זהו, אינו. איווה. ויש רבי רפאל אנקאווה. כן. וסלי. רק הגשר נפרד ממני. כן, עכשיו תספר... אמן אח רבי רפאל אנקאווה. איווה. עכשיו תספר לי על הבית כנסת שלכם. מתי אתם מזכירים את רבי שלום זהווים, על יקנונר והכל? כן, אנחנו מזכירים כל הצ... אנחנו היינו צעירים, קטנים. קודם כל אנחנו... כן, רק מוצאי שבת אנחנו הולכים לרבי שלום זהווי, ויש עוד בית כנסת שקוראים נהר וימי, רבי ישראל וימי. אנחנו הולכים בשבת, בשתיים תהילים, בשלוש מנחה, אחרי שלוש עושים סעודה בבית, אחרי סעודה בבית, כל הילדים עוד בר מצווה הולכים לבית הכנסת רבי שלום זהווי, ואנחנו קוראים אלפא ביתא עד מכתב. כשמגיעים למכתב, הבחורים, אפשר להגיד, הבחורים כולנו, כל אחד מפעיל פסוק. עכשיו כשמגיע אברך, אז הפייטן שהביאו מקזבלנקה, נותנים לו כסף. זה רק פעם בשבוע, הפייטן מפייט אברך את השם עד שני פסוקים שנשאר. כשנשאר שני פסוקים, אז אומרים לדוד, לאט לאט לאט, עד הסוף, עד התפילה. אבל בפיוט, הכל פיוטים, הכל פיוטים. אתה רואה איך שאנו, אנחנו לא יכולים לצאת מבית הכנסת. למה? יש חצר גדול. יש חדר גדול, כל הנשים באות למה להדליק את נר על שם רבי שלום זהווי, הצדיק רבי שלום זהווי, כל מוצאי שבת ככה. בתשע אנחנו יוצאים, וזהו, יצא שבת, אבל לא עושים קידוש, עושים בבית אחרי תשע. עכשיו סיפרתי לי שהיה שלוש רבנים אצלכם, רבי משה בן וואלי, כן, מי עוד? ורבי אברהם בן אלוף, כן, בן אלוף, ורבי מסעוד רבח. איווה. עכשיו רבי משה בן וואלי, אנחנו היינו מתפללים איתו בבית הכנסת. הוא עשיר מאוד, ואני כשאני הכרתי אותו, היה זקן זקן. והייתי לפעמים, לא, כמעט כל יום, מלווה אותו לבת שלו, שקוראים לה רחל. וגם כן צריך להשלים מניין. ב-12, 12 וחצי, תלוי מתי שאני מסיים את הבית ספר של חול, אני הולך ישר לרבי משה בן וואלי, יאללה לפנחס, בני עשר, אמא, מה קש מניין? אני נתינה של זיבלי מניין מלחדה וזה מניין. אז אני הולך לחנויות, אלא מנחה, במשך רבע שעה יש לנו מנחה. עכשיו, אמרת לי ביום כיפור, רבי משה בן וואלי היה שליח ציבור. חזן, חזן, בבית הכנסת שלו. כן. ויש לו גם כן חדרים שמזכיר לאנשים שאין להם כסף. עכשיו, ביום כיפור היה אומר לכם לא ללכת לבית בצהריים? הוא לא אומר כלום, הם יודעים. מראש. כל אחד, גיסה בני, אני נעמנו כמיס, ואנחנו אומרים, נמציא של דנהר כפור ליום. נמציא את הכל, נעשה, אגליס. עכשיו, יום כיפור לא יוצאים מבית כנסת, הוא היה מעודד אותם להישאר בבית כנסת. כן, הוא נותן להם ברכה. ברכה למי ש... אה? מי שנשאר כל היום... כולם נשארים, כולם. ככה, בית כנסת מלא. עכשיו מי זה? יש גם כן באותו רחוב, יש מאפייה של לחם ויש מקווה למעלה. אז יש מקווה לנשים ולגברים. יש מאפייה שתלמיד חכם כל בוקר אחרי תפילה מדליק לו את הדקה הראשונה של הערבי שיכולים האנשים להכניס את הלחם שלנו. אבל אם מחשימו הערבי, באים מיום חמישי, עושים עוגיות מרוקאים והוא גונב הוא גונב כמה. מכל אחד ואחד. עכשיו, מי עוד אמרת לי מרבני העיר? הרב אלאלוף, מאיפה היה נמצא? לא. הרב השני מי היה? הרב אלאלוף, הוא לקח את הבת של רבי משה בן וואלי.
עכשיו, יש רבי מסעוד רבאח, השוחט של מרוקו. והוא בתלמוד תורה בערב, מתי שגומרים את החול, ללמוד את החול, יש לנו מארבע עד שש, הוא מנהל, הוא מנהל תלמוד תורה, ונותן שיעור של הגמרא, הכיתה הכי גבוהה. שעתיים, מארבע עד שש, ומחמש עד שבע. והרב אלאלוף, מה היה עושה? הרב אלאלוף, הוא היה עם הרבי משה בן וליד. כן. בבית הכנסת של... יש לו בית הכנסת גם כן רבי... רבי... רבי אלאלוף גם כן, יש לו גם כן בית הכנסת, אבל הוא הולך לחם שלו, רבי משה בן וליד, וישבו שם בטבע, ומחכים לשאלות או משפטים שישפטו שהרב הגדול קוראים לו רבי שאול בן דנן. כן. ורבי שאול בן דנן הוא מפס, מעיר פס. כן. והסבא שלו, הרב סבא שלו קוראים לו רבי שלמה אבן בן דנן, שהיה יודע שבע שמיים, כל שמיים יודע מה שיש, כתב תורה בתמונה שלו. הרבי מספרד, מטיטון, לא, ממרוקו ספרד, דובר ספרדית. עכשיו, מי היה בזמנך רב העיר? לא, רב העיר וגם הרב של כל מרוקו, הרב שאול בן דנן. אתה ראית אותו? כן, הוא היה חבר של אבא. מה, הוא היה דרשן גם? מי היה דרשן של העיר, מספיד? לא, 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 אני... הוא היה, אני חושב, הוא היה מתפלל בתלמוד תורה. בית כנסת תלמוד תורה. כן, גדול בית כנסת. ובתלמוד תורה יש בחורים שלומדים בישיבה, אם הם לא רוצים ללכת לבית ספר תיכון, אז לוקח רבי מסעוד רבאח, אומר לו, למה אתה לא הולך לבית ספר? אומר לו, למה אתה הולך לבית ספר? אני לא רוצה. אתה לא רוצה, אתה רוצה תורה. אז לך תעלי לקומה שנייה, לך תלמד תורה, שם רבן. וכל שנה היו עושים הילולה גדולה לרבי שלום זאווי. כן, כן. עכשיו, תעשה לנו מכתם מדוד, את ההתחלה, מכתם... לא, לא, עכשיו אין. רק מה מנגינה? רק את ההתחלה. לא, אין לי זמן עכשיו. והיה בבקשות, סיפרתי לך בבקשות, אחרי חג סוכות עושים בקשות בליל שישי. יום שבת, יום שישי בלילה, בשתיים בבוקר, קמים כולם. לפעמים יש שם שמעירים אותו, לפעמים לא, אבל הפייטל כבר נותנים לו כסף בבית הכנסת החדש, שלו חיון של עשירים שם בנו נהם. ושם מפייטים. ושם, אחרי סוכות, יש בקשות עד לאן? עד פורים. עד פורים. אחרי פורים, גמרנו בקשות. גמרנו בקשות עד פורים. וזהו, גמרנו בקשות עד פורים. פסח, יש זה וזה וזה. ובכל מוצאי שבת אנחנו כשהיינו קטנים... קוראים זוהר. לא, קוראים זוהר כל יום. בבית הכנסת רבי רפאל עטייה קוראים משנה וקוראים זוהר. ויש השמץ, הוא לא שומע, נותן לנו כוסה, כדי כל אחד יקרא חמישה פרקים של משנה. ואחרי זוהר כל אחד יקרא גם. אצל רבי רפאל עטייה. גדול היה, גדול. כל רחוב שיש רבי, כל רחוב יש רבי, תלמיד חכם. איזה שמות? הנה אמרתי לך רבי רפאל עטייה, הוא היה ברחוב. ויש עוד רחוב של רבי אלעזר דבילה, הדוד של אור חיים. אור חיים גדל אצל רבי אלעזר דבילה. והוא שעצר את הים במרוקו, היה לו מכה. סיפרתי לך, בא מלך בלבוש אזרח, ופתאום הצפיקות בדלת. הוא אומר לו, ברוך הבא מלך. נבהל המלך, אומר לו, מה? מאיפה אתה יודע, אני מלך, אני בגד אזרח, אני יודע שאתה בא. אני יודע, אמר לו, אתה בדרך, אני יודע שאתה בא, מה אתה רוצה? מה שאתה רוצה, אני יודע. אז הוא אמר לו הכול, אמר לו, כן. אמר לו, יאללה, בית יהוד, תתאמנו בלה. انتو ما ولد الله حنا باش ولد الله دابا شوف اش كاين البحر زع الشخونه ديالنا وما نعرف كيفاش نعمل ما عرفتش نموت انا منيح معاكم انا عربي انا منيح معاكم دابا اللحم هذيك
عمل حاجه. قالوا نعمل حاجه، فال انت تبني هنا، تبني هنا حيت زي حومه، وهنا وهنا فين انا تنصلي، ها وهاي العصا ديالي ما كاين، يلا سير. من ساعه من ساعه ساعتين اننا من المكان، وفيها يوم حزن اتنوبك خذش زي ادونين ربي العزيز دابينا. الله بسرعه.